המועדון נחשב למועדון סודי, כתוב לנו פה פרטי. המאמן הוא גת אייל. דויטש עמית יהיה הרוכב הבא. הרוכבת שנפלה מתבקשת להגיע לאמבולנס, זו בדיקה שגרתית ורק אישור של הרופא יאפשר לה להמשיך בסיבוב השני. הרוכבת שנפלה מהסוס. הרופא שיושב בקהל, הרופא, להגיע בבקשה לאמבולנס. אנחנו מבקשים מהרופא להיות כל הזמן בקרבת האמבולנס.